זה דור שיש בו המון המון טשטוש באמונת חכמים. המון טשטוש, צריך אמונת חכמים חזקה. ודבר שני, כל בן אדם יש לו את הניסיונות שלו. כל אחד זה יש לו את התיקון שלו בעולם. התיקון שלי זה לא שלך ולא שלו. כל אחד יש לו תיקון אחר. כל אחד צריך לראות מה הוא קשור בפאזל של העולם, ולהיות בפאזל מושלם כמו שצריך. כל אחד יש לו את, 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 את הניסיונות שלו. כל אחד זה לא... אפילו שאחים, הם אחים, הם שתי עולמות שונים. כל אחד יש לו את התיקון שלו, וכל אחד יש לו מה הוא צריך לתקן. כל אחד יש לו עולם שלו. אז לבוא לכולם, לפעמים מחזקים מצווה מסוימת, כי היא מקרבת גאולה. אבל באופן כללי, כל אחד צריך לראות מה החסרונות שלו, ומה הוא בא לעולם הזה לתקן. לא כולנו באנו לתקן משהו אותו דבר. כל אחד יש לו משהו אחר. הקדוש ברוך הוא הביא את כולנו לעולם הזה, וכל דור בונים עוד קומה בשביל לבנות את הקומה. לי יש משהו לעשות, ולך יש משהו לעשות.